איזה בוקר של כיף, איזה כיף שהיה לי הבוקר. פירירו טארה פירירי, איך היה לי בוקר טה-טה-טה-טה, טה-טה-טה-טה. תיזהרי שושנה. אי אפשר לסבול אותך! אידיוט! כל הדברים שלי עושה... יופי, אני אגיע לשם עכשיו, אידיוט! יש פה איזה קוף שמסתובב כאן בשכונה, מה דעתך עליו? למה הוא עושה לי? אני הולכת למכולת והוא פשוט העיף לי את כל הדברים! אני לא יכולה יותר, הוא מחזיק אותי כל מקום. אני מבטיח שאנחנו נטפל בזה. מי החברים שמסתובבים איתו? אין לו חברים, זה קוף ללא חברים! ואני אומרת לכם, אני אתפוס אותו יום אחד. אני אבוא אליו, לא, אני אעשה לו! איך אתה לא יורד? אני אגיע לי! עוד קצת? עוד קצת? בסדר שושנה, כוס סוכר. תודה רבה, אני פשוט נתקעתי. ולא... אפשר גם קמח? פשוט הייתי בסופר. מה שלומך, קופיקו? מצוין, שוב באת לרוקן לתמר את המטבח? אולי תקני פעם בעצמך כמה דברים. קופיקו, הגזמת לגמרי. שכנים יכולים מדי פעם להשאיל אחד לשני כוס סוכר אם צריך. סליחה, שושנה. זה בסדר, אני כבר לא מתרגשת מהקוף הזה. מה גם שהוא עוזב אותנו בקרוב. מה זאת אומרת עוזב אותנו בקרוב? הוא חוזר לאפריקה. כן. נכון? קוף. בסדר. על מה את מדברת, שושנה? במקרה, אני פגשתי מישהו ברחוב, הוא שאל אותי אם אני שמעתי במקרה על קוף מדבר כאן בשכונה. נו. אז כמובן שסיפרתי לו על קופיקו, והסברתי לו שלדעתי קופים צריכים להיות בג'ונגל ולא בין בני האדם. ומה הוא אמר? כמובן שהוא הסכים איתי. אז קופיקו, זהו, תתחיל לארוז. החגיגה נגמרה, אנחנו חוזרים לג'ונגל לטפס על עצים. אולי תחזרי את לג'ונגל. הנה הקקאו, שושנה. תודה רבה. אפשר רק שוקולד מריר, וזהו, אני לא לוקחת שום דבר, באמת, חלב וביצים. בעניין אחר, מופע חיות מיוחד במינו אני רואה חדשות! טוב, אני ראיתי לפניך. אבל זה הבית שלי, זה הטלוויזיה שלי, זה השאלה שלי, אתה מבין? זה לא טוב. תן לי את זה. שלומקה. כן. אני בדיוק מלמד את קופיקו את חוקי הבית. זה שלי! ולעניין אחר, מופע חיות מיוחד במינו הגיע ארצה ובו יוצגו חיות נדירות ואקזוטיות שכמותן לא נראו בארץ. בוא ניקח את הילדים למופע החיות הנדירות. כן, כן, כן. לא נראה לי, אני לא כל כך בעד קרקסי חיות. אבל זה לא קרקס, תקשיבי. החיות במופע הזה, כך אמר מנהל המופע, אמר פייטרו זולה, אינן מאולפות ומטופלות היטב. ונעבור לתחזית פטרוזיליה! מיד אחר. וואו! פטרוזיליה! תראו! תגיד לי, אתה הכנת היום משהו עם פטרוזיליה? מה את עושה? את רוצה שהוא יבוא ויקח אותי? מי ייקח אותך? פטרוזיליה. את יודעת כמה זמן הוא מחפש אותי? אתה בטוח שרק הפטרוזיליה מחפשת אותך? הכוסברה לא? זה לא מצחיק. קוף שמשחק עם פטרוזיליה מחבואים, אותי זה מצחיק. קוראים לו פטרוזולה, אבל בחונטוזה כולם קראו לו פטרוזיליה. חשבתי שברחתי ממנו, אבל הוא הגיע לארץ והוא בטוח מחפש אותי. ואתה חושב שהוא בא לכאן לחטוף אותך? ברור. נוגה אפילו שמעה באוזניים שלה. זה ששאלו עליך זה לא אומר שבאו לחטוף אותך. חוץ מזה ראיתי רעיון עם הפטרו הזה, והוא נראה לי בן אדם נחמד מאוד שאוהב חיות ודואג להם. דואג להם, דואג להם. הוא חוטף אותם מהמשפחות שלהם, שם אותם בכלובים ומכריח אותם להופיע 20 פעם ביום. אבל הוא מחזיק רק חיות אקזוטיות ומיוחדות. נו, וקוף מדבר זה לא מספיק אקזוטי? פה זה לא אפריקה, לא חוטפים פה סתם ככה. אז תירגע. טוב, אני צריכה ללכת לחוג מוזיקה. אין לי מי לדבר. לאף אחד לא אכפת ממני. לי אכפת. צריך ללמד את הפטרוזיליה הזה כזה לקח שהוא לא ישכח.
נוגה למותק, מה הייתי עושה בלעדייך? אתה חונק אותי! עזוב אותי כבר. זה בטוח הוא. איך היא אמרה קוראים למשפחה שהוא גר אצלם? לזר. הייתי בטוח שנמצא אותו בגן חיות, לא בבית משותף בשכונה של בני אדם. אולי זה לא הוא. אתה בטוח שזה הוא? קוראים לו קופיקו? זה מה שאמרה השכנה. זה חייב להיות הוא. יש לך מושג כמה זמן אני מחפש אותו? למה דווקא הוא? יש הרבה קופים באפריקה. קוף שמדבר? אין דברים כאלה. אתה יודע איזה אטרקציה זאת? אנשים מכל העולם ישלמו הון בשביל לראות אותו. אני רוצה את הקוף הזה. כולה קוף, מה הסיפור? כולה קוף? הקוף הזה יותר אינטליגנטי מהרבה אנשים שאני מכיר. אמרת את זה גם על התוכי הבורמזי, אבל בסוף תפסנו אותו. קופיקו הוא לא תוכי בורמזי. זה קוף גאון. בגלל זה חייבת להיות כאן תוכנית מאוד מדויקת. אסור לנו לפשל. יואו, מה אני אעשה? מה התוכנית? מה הם מזוממים? לאן הם הלכו? למה כל כך מגרד לי? את זוכרת את הכתבה בטלוויזיה שראינו על מופע החיות הנדירות? כן. אז יש לי הזמנות לכולן. אני לא מרגישה כל כך טוב. מה יש לך? אני מקווה שאת לא מפתחת משהו, בואי נראה. אבל אין לך חום. כואבת לי הבטן, נראה לי שאני אלך היום לישון מוקדם. ומה, ותישארי לבד בבית? רק עם קופיקו? אל תדאגי, אני אכין לה תה ואני אשב לידה במיטה עד שהיא תירדם. אני אפילו אשיר לה שיר ערש. כן, אתם ממש לא צריכים לדאוג. טוב, אז אני אכנס להתקלח ונצא כשאני אסיים. לא רק מפסידה.